אם אנחנו לא שמחים, אם אנחנו לא בריאים בנפשנו, אם אין לנו סיפוק, אז אנחנו לא יכולים לעשות את תפקידנו אנו. כהורים, כמורים, כיהודים, כאזרחים. אני חושב שאם יש משהו שאני רוצה לעשות, זה לעזור לאנשים להיות מי שהם. ככל שיש להם עוצמה, שמחת חיים, כלים להתמודדות, הם יוכלו לעשות עבודה טובה. לדבר על מנחם זה כבר מעלה חיוך על הפנים. נכנס, אתה מקבל את ההרגשה שההכלה שלו, החיוך, זה כבר עשה לך את ההרגשה הטובה שבאת למקום הנכון. המפגש הראשון שלי עם רב מנחם היה במסגרת קורס שנתנו לאוכלוסייה כללית של פסיכולוגים ויועצים. מנחם נתן לי מהיום הראשון שהייתי אצלו סטודנט, שעשיתי אצלו את הסטאז', הוא נתן לי אמון לא יאומן. אני חושב שזה מאוד מאוד העצים אותי בעבודה המקצועית שלי. אני עוסק בתחום הטיפולי, קודם כל בתחום של אנשים שסובלים בבעיות פסיכולוגיות. הרב מנחם הוא גם פסיכולוג והוא גם גורניק, שהחיבור הזה הוא חיבור בעיניי מרתק. אני חושב שהמורכבות הזאת היא מסבירה חלק מהייחוד של מנחם. איש מקצוע מהדרגה הראשונה, פסיכולוג, רגיש, יכולת אקדמית גבוהה מאוד. אנחנו מנהלים קורסים של טיפול, של ללמד אותם טיפול בטראומה. הוא מאוד רציני, הוא בנה את הקורס מטעמנו. הוא לא קוסם, הוא לא ישלוף מהשרוול, הוא יבוא בשיקול הדעת, ישאל, יברר, יחקור, ולפעמים הוא גם יגיד לי, מוטי, אין לי תשובה עכשיו. תן לי יום, יומיים, אני אחשוב על התשובה, אני אחזור אליך. הייתי צריכה עזרה גם בהפרעת אכילה וגם דיכאון. על הפגישה הראשונה הוא שלח אותנו לאבחון מקצועי בבעיות של קשב וריכוז, שבאמת הובחן שיש בעיה מאוד משמעותית בזה. הרגשתי שיפור כבר אחרי כמה פגישות. הוא מאוד חיזק אצלי את הקטע של להאמין בי, במה נכון לי, לא לרצות כל הזמן את כל הסביבה, שזה משהו שאולי ציפיתי מבן אדם חרדי, שההפך, אפילו חששתי מזה קצת. והוא בכלל לא היה שם. תמיד התרשמתי ממנו שהוא יודע מבחינת האישיות להתחבר לצד של האדם מאיפה הוא בא. נושא של חינוך וטיפול זה משהו שמושרש במשפחה. הבנתי שיש פה שליחות ולקחתי את העניין הזה של אהבת האנושות ואהבת העם למקום מקצועי. היום אני מרצה באופן קבוע בכמה מכללות, מרכזים שעוסקים עם נוער. יש לי אפילו כמה שנים שעשיתי תוכנית באוניברסיטה העברית לסטודנטים לתואר שני בפסיכולוגיה. בשנים האחרונות אני עובד עם פיקוד העורף ועם ביטוח לאומי בכל הנושא של טראומה. כמנהל תלמוד תורה אני משתדל כמה שיותר שיהיו הנחיות הורים. השנה הזו עשינו הנחיה עם הרב מנחם אינברג, ראינו את ההבדל. אנשים לא יודעים, אבל התרומה שלו לתפיסה בצבא, איך לעבוד נכון מול המגזר החרדי, מאוד מאוד משמעותית, הוא מופיע כמעט בכל פורום, הוא מאוד מעשי. והדברים שלו זה לא תיאוריה, זה דברים שהם הלכה למעשה. בתוך התחום הפסיכולוגי, תמיד עניין אותי מאוד החלק או החיבור בין הגוף לנפש. אז על בסיס מחקרים שנעשו מכבר, לקחתי את מה שיש והוספתי נופך משלי. שיטה נוירופסיכולוגית שעוזרת לאנשים כשהם סובלים מכאבים פיזיים, כאבי גב, חולשות, כאבי ראש, לא רק להתמודד אלא להבריא מאותם כאבים. כאשר אני מגיע למקום לא דתי, בהתחלה בדרך כלל מסתכלים עליי קצת במבט מוזר. כעבור זמן מאוד קצר, החלק האנושי, החלק האחווה בין כל בני אדם צף. הוא לגמרי שם, כשאתה בטיפול שלו, אתה יודע שאכפת לו ממך, הוא רוצה לראות את ההתקדמות שלך. מי שרוצה עזרה ומאמין שאפשר לעזור לו, אז מנחם הוא כתובת לכל אחד, ואני חושב שכל מי שיבוא יהיה מהממליצים הבאים. אני ממש בחום מאוד שמחה להמליץ ולעבוד עם הרב מנחם. הענווה הזאת, הנחמדות, הנעימות, אני לא מצאתי את זה אצל בעלי מקצוע אחרים. זה בשבילי מנחם, איש של מעשה, איש של העמקה. הלוואי ואני אצליח לתפוס כמה מהמידות של מנחם ולהיות איתם. אני מאמין באנשים, אני מאמין בהם, ולכן הכוח באמת יגיע מהם, ואני חושב שהם מרגישים את זה.